היי, את לא מאמינה איזה חמוד, הוא הכין לנו כזה ארוחה רומנטית, ועכשיו הוא בדיוק הלך ל... לא, איזה תמי כמו. מה? אנחנו בבית של אליישר, ואנחנו צריכים עזרה. מה זאת אומרת בבית של אליישר? ואתה, מה אתה עושה כאן? מי זה? דניאלה, מי זה שם? איפה החברות שלך? דניאלה, מה קורה שם? ענה לי!